משפחה. מרק. אמא, חכה מביא הצינור. לא, זה המרק התימני. מוסיפה לסיר עם צינור מים. המרק התימני לא טעים. הם עושים אותו בחג, באבל, בחתונות, הכל. ומחכים לו, כאילו אין להם מה לאכול. ככה הם. כאילו אין להם מה לאכול. עזבי. אבל איזה קל, הם לא עובדים, אין להם לא סלטים, לא כלום. רק מרק הולכים, לא חדם. יאו, זיתונים החמוצים. בחג שמים מלפפון חמוץ ושווית זיתים. אל תתחתני תימני, תיזהרי. 9 באב. הוא הקליט... אוי, כפרה עלייך. אז אמרתם. לא עונה להם בטלפון. היא לא עונה להם. סתם מתחת עכשיו תגידי לי, אני תימני. תבואי אליי, אני אחנך אותך, שלא תתקע. היא הייתה נישואה לתימני, אז היא... מאיפה אני יודעת מי הם ההם? גבלים כאלה. לא כולם. ואיזה פה יש להם, איזה פה. כולם. את לא יכולה להתחרות איתם, את מילה אומרים לך 10. 10. היא מדברת כמו במרוקאית. לא, דיברתי איתה בעברית. לא. התרגום. מתרגמת את המרוקאית. לא, זה חשוב, הבנת אותי. נכון? כן, כן. הבינה, אפילו צעירה הבינה. יש לה חושים, יש לה חושים. ארז כתבי. מה? ארז כתבי. מי הוא? ידיד. מה יש לו? עשה לך... מה אין לו? הוא הבית ספר שלי, זה בדיוק ההוכחה. למה לא להיות תימני? איזה סטנים, איזה כוחות, איזה... למי? לתימנים? למרבונים? יעשי לי, ממש מסכנים. עזבי. כן. אז איך, מה ראית שזה לא בסדר? רגע, עכשיו, איזה מרק היה מים? כן, מה ראית? תשמעי, קודם כל, יותר מדי חריף. עזבי את החריף, אבל הם חריפים אולי. הוא חריף בעצמו. והחילבה הזאת מסריח לי ביוב. את מה נכנסת הביתה, את לא יודעת, או זה תינופת, או זה לכלוך, או זה... איזה ריח עליהם. ואחר כך היא באה לישון לידך. לא. הייתי מרדימה אותו. אני מנקה, מסדרת, מדיחה, ממציאה עבודה עד שנרדם. הוא נרדם, אני הולכת לסלון והוא יושב מיטה ככה, כמו סניור. די, צוחק עלינו, העזרן הזה. אני עוד ישן איתו, סירה. איך אנחנו נדע? עשיתי איתו 3 ילדים, מה, לא ישנתי איתו, מה, באמת? ישנו, אבל סתם ישנו. לא, אבל לפני שהתחדשת. ישנו בלי חשק, כי הוא בעלי, מה אני אעשה? מה, אני צריכה, פתחתי, אני אומרת לו, יאללה, תסיים. מה, אני צריכה אחרת לנפח לי את העיניים ואת הרגליים. תסיים. אומרים מי שהאישה לא נותנת, מקבלת גט בלי כלום. ככה עבדו עלינו פעם. עד שלמדתי זה לא ככה, אמרתי, התחלתי לזה.